סתיו נוגה, שם השיר האוקראיני, צוואה. מילים, טרס שבצ'נקו. לחן, עממי אוקראיני. גרסה עברית, לא ידוע. סתיו נוגה הוא הגרסה העברית של השיר צוואה, אותו כתב ב-1845 המשורר האוקראיני טרס שבצ'נקו. שבצ'נקו, שנחשב כאבי הספרות האוקראינית המודרנית, למרות הוראת הצאר הרוסי, הביע ביצירתו את השאיפה לעצמאות אוקראינה. הוא הוגלה על ידי הצאר ניקולאי מארצו, וכשמת נקבר ברוסיה. מאוחר יותר, הוא עברה קבורתו לאוקראינה, שם הוא נקבר והונצח בתודעה הלאומית האוקראינית, ממש לפי בקשתו, בשיר צוואה. הגרסה בעברית איננה תרגום, אבל יש בה מוטיבים זהים למוטיבים שבשיר האוקראיני, כולל בקשה להיקבר באוקראינה. אולי זה נשמע קצת מוזר, אבל בהקשר של שירים רוסיים בהם רחבנו עם בודיוני, אהבנו את מוסקבה שלנו, ואפילו קצת היללנו את סטלין, הבקשה להיקבר באוקראינה לא ממש יוצאת דופן. נשמע את זמרדעי זמר רשת, ותודה לזמר רשת, ואחריהם המקהלה הממלכתית האוקראינית דומקה. סתיו נוגה. Thank you.